יש כאלה שאומרים שהחיים פה לחיים, שבעולם הבא רק שם נתחיל לחיות כמו בני אדם, שפה למטה זה נורא יותר מסדום ועמורה, שזה עולם בלי תקנה, בלי ערכים ואמונה. אך כשנמות הם מבטיחים, נהיה כולנו מלאכים, ועם כנפיים מזהב נעוף מעל שביל הגלה, ושם נהיה קרובים כל כך אל הקדושים מהתנ"ך, וכל הצדיקים כולם יהיו איתנו עד עולם. כל זה נכון ומאמר, אני רוצה עוד קצת לחיות למות פתאום, פשוט חבל מה כבר הספקתי לעשות. ממה אני לחכמים שבשמיים טוב יותר ולמטה די נעים, אני רוצה פה להישאר. ועוד אומרים חכמי הדור שהחיים פה הם פרוזדור, שהעולם הזה זמני, חסר תכלית וחומרני, שזה נורא מגיהנום שאין מוסר בו ואין תום, שזה עולם מלא חוטאים שהטובים בהם רעים. אך כשנמות כך הם אומרים נשוב להיות שוב בני 20, ובגן עדן של פרחים נחיה לנצח נצחים, עם לוויתן ושור עבר וסמבטיון וכל השאר, שם ברקיע השביעי בתוך הנוף האלוהי. כל יום נכון לעולם, אני רוצה קצת לחיות למות פתאום, פשוט חבל מה כבר הספקתי לעשות. ממה אני לחכמים שבשמיים טוב יותר אך מלמטה די נעים, אני רוצה פה להישאר. כל זה נכון אבל אני רוצה קצת לחיות למות פתאום, פשוט חבל מה כבר הספקתי לעשות. ממה אני לחכמים שבשמיים טוב יותר אך מלמטה די נעים, לא טוב לי ונעים,